המילה אחריות, השורש שלה הוא אחר. תראו איזה יופי, אחריות היא כלפי האחר. מה הכוונה? להבין את האחר, לכבד את האחר, לראות את האחר, או יותר מכך, לראות את עצמך באחר. במילים אחרות, ואהבת לרעך כמוך. לא ככה, שזה הרחבה של העצמי, כמו פרפר הפורס כנפיו, כמו קרני השמש הזורחת, וההבנה כי אני האנושות כולה. עכשיו עוד נקודה למחשבה. מה אם היינו לוקחים אחריות ברמת המדינה, העיר, הקהילה, ורואים את האחר?